اخي قال متى نحن لديك شاني دبرت تافي نساعتي اني تالي ارجع شاش يعني رتسيلا زويليا لا ما لي ودات ما شاني مفين شهي عستات كل الدرخ ما كبيش راشي لي معلا عد لي كان ودم يا ستار لي وشو مشاخد زودين שהגיעו כדי לזהות אותה, המשטרה הייתה פה, הוא אומר שהיא נשכיבה פה, הייתה עם התיק של הבית ספר, עם סעיף, לבושה לגמרי, זוכה פה, ללא רוח חיים. עדיין רב הנסתר על הגלוי, אבל רצח כזה לא זכור בימיה של העדה הדרוזית בישראל. וג'דאן אבו חמיד, בת כ-16 מהכפר כסרה בגליל, נרצחה מול הבית שלה ממש. במקום הכי בטוח בעבורה. 20 מטר מהבית. 20 מטר מהבית. כאילו זה. לא היו צעקות, אף אחד לא דבר ששמע צעקות. זה באור יום, בשעה 2, רבע ל-2, אחת וחצי יצא מהבית ספר, זה היה 10 דקות, פחות מ-10 דקות הליכה. שום דבר אף אחד לא ראה, שום דבר אף אחד לא שמע. רק אחרי זה הבנו שיש לה דקירה מצד ימין, בצבא. ויש לה עוד קרחת מתחת לאוזן, ויש לה שתי דקות בחזה נראה לי. היא הייתה בפציעה קשה בבית למשך שנתיים. היא לא הייתה בבית ספר, היא למדה הכל דרך הבית. כל צילום יש לה חיוך. אפילו שהיא במצבים הכי קשים, לפני ניתוח, אחרי ניתוח. מה היא רצתה להיות? אדריכלית. אדריכלית? חשבה על זה, כל הזמן דיברה, אדריכלות, אדריכלות. וג'דאן תלמידה מנומסת מאוד, בחורה עם חיוך על הפנים, יש לה המון חברים, המון חברות. אומר זאת בזהירות המרבית שאני יכול. הרצח של וג'דאן הניח לפתחה של העדה הדרוזית, תיבת פנדורה, שאיש לא רוצה, לא מעז לפתוח. בגלל זה היה כמו חתונה אצלה בעלוויה. זה מה שנחם אותנו. היו כמו חתונה. שהוא לא נגע, כן, נכון. בגלל שלא קרה דבר כזה. זה מה שנחם אותנו, שלא הייתה תקיפה מינית. וואי, זה נשמע... זה הייתה טהורה והלכה טהורה. זה מה שנחם אותנו. מאז המקרה אני לא יכול לעבוד, לא יכול כלום. זה פשוט מרגיש אישי, כאילו. מרגיש בתור בן אדם, זה פשוט אישי, כאילו. זה שזה בחורה זה עושה הבדל? זה אולי כן. בתור העדה, בגלל שזה העדה הדרוזית, שכולם חושבים שזה כבוד, כולם אומרים שזה... פשוט אי אפשר לעכל את זה, עדיין כולם לא מעכלים. כן, אלה הם הקודים השולטים, עדיין, בחברה מסורתית סגורה, כמו העדה הדרוזית, שעידן האינטרנט והרשתות החברתיות מאיים לסדוק אותם. ולערער על חוקי התנהגות שהשליטו סדר חברתי, ברור לכולם, מקובל על כולם. נגיד, הוא היה באותו בית ספר ורצה להתקרב אליה ודחתה אותו, אז בגלל זה ירצח אותה? לא היה תקדים כזה. אולי היה משהו שלא זיהית כאבא? לא הרגשנו שמישהו מטריד אותה, לא קיבלנו טלפונים כאילו שמישהו מטריד אותה חס וחלילה. לא סיפרה כלום? לא סיפרה כלום. תמיד חזרנו עם חיוך הביתה. הכל טוב ויפה. מישהו רצה בחורה, אהב אותה, רצה אותה. לא קיבלה את זה. אמרה לו. בגלל שאמרה לו, הרג אותה. מה זה אומר? מאיפה זה בא? כל הטלנובלות, האש, קורות. ממתי העדה שלנו ככה? ממתי? זה אסור לקרות גם בעדה, גם בכפר. אם אתה מסתכל, רק בשנים האחרונים קורה את זה. החקירה עדיין בעיצומה, צו איסור פרסום הוטל עליה, אבל לפי חוקי החברה, יש חשוד, יש אשם מכפר שכן. שלשום נזרק רימון רסס לעבר הבית של משפחתו. התפללנו כל הזמן שזה לא יהיה מהכפר. בטח שקצת זה מנחם, שזה לא יהיה... זה היה ממש קורע את הכפר? בטח. קורע את הגזרים? כן. לגזרים היה קורע את הכפר. אתה לא היה, היינו עובדים שליטה, אתה לא יכול לשלוט. אין לך שליטה על זה. היית רואה פה היום בכפר בתים נשרפים, הרבה... היה מלחמת עולם. מדברים על חשוד, אבל זה לא 99%, זה 1000%, זה הוא. זה בטוח. זה לא סתם, זה לא סתם. לא יבואו ויבקשו אותה ככה סתם. ולא היו שולחים 200 יסמים במשטרה בשביל לשמור עליהם, אם לא היה 100% הוא.
אנחנו יודעים, כי אנחנו אומרים לך. הבחור התוודה בפני החברים שלו על הבית ספר שהוא הולך להרוג מישהו. רימון הרסס במזל לא גרם לנפגעים, אבל היה בו מספיק כדי להכניס את מנהיגי העדה לכוננות ספיגה. כבר אמרנו, חוקי המדינה לחוד וכללי החברה לחוד. הסכם הודנה בין שתי המשפחות הושג בתוך 48 שעות מהרצח. הבנתי שעכשיו המשפחה של החשוד לא יכולה להסתובב יותר בכפר. אסור לה גם להיכנס לכפר. נכון, לא המשפחה, הוא והילדים שלו והנכדים שלו, אפילו ילדים שלהם בבית ספר פה, אסור להם. אסור להם להגיע. אתה יודע, יש התחייבות, אבל אתמול זרקו רימון רסס. יש צעירים חמומי מוח שכנראה לא ידעו, לא מעכלים מה שהיה. ואנחנו מקווים שהמסר יעבור לכולם. השייחים המכובדים יגידו לצעירים שיש הודנה, שיש רגיעה. והצעירים יתנהגו בהתאם. אם יתברש שזה הבן שלי, אני לוקח את זה כאילו על עצמי. מה שיבקשו, מה שירצו, מה שאני אוכל, אני אעשה. אנחנו מוקעים את מקרי הרצח. זה מעשה ברברי שלא יעשה. ולא משנה מי יצא בסופו של דבר, האשם. זה הכיסא שלה? כן, פה למדה וג'דן שנה וחצי. חברים שלה? רק אתה שם את הכיסא? כן, החברים שלה גם אתמול, גם היום, היו פה בסדנה עם היועצת, עם פסיכולוג, וכשעזבו הרימו את הכיסא, סימן שהכיסא הזה כבר, בעלת הכיסא לא קיימת, לצערי יש. הרצח של וג'דן, מצפון בערבית, כנראה עשה משהו למצפון הקולקטיבי בעידה. אנשים יצאו החוצה להפגין, לזכרה, למען הביטחון שלהם, של ילדיהם. תשמע, כל אחד חושב שזה יכול להיות לקרות גם לאחות שלו, גם לבת שלו, גם לאשתו אפילו. כל אחד יכול להתחיל לחשוב ככה. כולם מתחילים לאבד את הביטחון העצמי שלהם, גם, כאילו, זה יכול, זה קר בדיוק ליד הבית שלה. תבין כמה שזה קשה. מה יש לה